שמחת תורה על ברכי אבותינו, זה הערב של יורם טהרלב יחד עם דלית כהנה שתנגן ותשיר. מה קורה בשמחת תורה על ברכי אבותינו? מה קרה לברכי אבותינו? אני מנסה לעשות בערב הזה מין צירוף משני ספרים חדשים שהוצאתי בשלוש שנים האחרונות. אחד, פירושים חדשים לכל פרשות השבוע שנקרא שמחת תורה, והשני על ברכי אבות שהוא פירוש חדש לספר פרקי אבות, למסכת אבות. ואני הוביל את הערב בצורה כזאת שבעצם יבהיר איך בן אדם חילוני שלא גדל בבית שומר מסורת ולא למד באף ישיבה, בעצם רואה את הטקסטים האלה כאילו פעם ראשונה. תן לי דוגמית של שניים שלושה משפטים הערב הזה. אני יכול לקחת משמחת תורה את הפסוק הראשון של התורה, שאומר בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ את התוהו ובוהו, וכל שם נברא, אמר אלוהים יהי אור ויהי אור. העולם, אמרו חז"ל, נברא במאמרות. אלוהים אמר יהי אור ויהי אור, אמר תדשי הארץ דשא והיה דשא. והיהודים שנצטוו על ידי חכמיהם ללמוד מהקדוש ברוך הוא ולעשות כמוהו, ואמרו מה הוא גומל חסדים, אף אתה, כן? מה הוא מלביש ערומים, אף אתה, כן? שאלו מה נלמד מדרכיו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, ואמרו מה הוא בורא עולם במילים, אף אתה, כן? כל מקום שאתה יכול לדבר במקום לעבוד, לך זה. חברים, זה הולך להיות מצחיק, וזה הולך להיות מעניין, ובמיוחד ברכי אבותינו, מה יכול להיות יותר סקסי מערב כזה? בואו.